שלום וערב טוב לכולם, לכל המצטרפים. אנחנו ממש נתחיל עוד מספר דקות אנחנו רואים לא מעט אנשים מחכים להיכנס, 2-3 דקות ונתחיל את הוובינר. בינתיים שיהיה ערב טוב. שוב שלום לכולם, ממש עוד דקה אנחנו מתחילים. אנחנו מחכים שכולם יצליחו להיכנס ולהתחבר. שלום לכולם וערב טוב, תודה לכל המצטרפים. לכל מי שיש לו ילדים קטנים, תודו לי אחר כך שחילצתי אתכם מהשעה הקריטית של המקלחות וההרדמות. אז נעים להכיר, אני אלעד לוי, מנהל פתרונות תעשייה 4.0 במטריקס. מטריקס, מי שלא מכיר, חברה של 12,000 עובדים. אני נמצא בתוך מוצרי ופתרונות תוכנה.
הטייטל בעצם מייצג מספר יצרנים בתחומי ה-IoT, Augmented Reality, מערכות לניהול רצפות ייצור, MES, רובוטיקה, ממש Humanoid Robotics, לתת מענה ככוח עזר, והיום באנו להציג לכם מוצרי טיבם. אנחנו נדבר על חברת אליזיום, חברה יפנית שיש לה למעלה מ-35 שנה ניסיון בתחומים של טיבם, אלפי לקוחות סביב העולם. המטרה זה ממש להסיר מחסומים בין מערכות וחברות על מנת לאפשר עבודה מהירה, מדויקת, בכל נושא השוואת סרטוטים או מודלים, לא משנה אם אתם עובדים עם קטיה, סוליד, אוטוקאד, קראו ואניקס, המטרה זה ממש לתת לכם את הפתרון. אז מה שאתם הולכים לראות עכשיו זה ממש Game Changer, זה פשוטו כמשמעו, אתם ממש תבינו מה הפתרון הזה עושה. המערכת הזאת לוקחת אותנו ממש צעדים קדימה בתוך תחום של השוואת שרטוטים ומודלים, וכמו שאמרתי זה לא משנה מתוך המערכות עם מה אתם מתעסקים. ומי שילווה אותנו בתוך ההצגה, רמי נוח, מנכ"ל נוח טכנולוגיות מתוך קבוצת מטריקס, והצטרף לאחריו לקוח שהוא מגיע מתוך רפ"ט, ראש מנהלת טנקים, שהוא ראש הצוות מערכות מידע. הגוף ההנדסי של מנת"ק אחראי על כלל נושא התכנון והפיתוח, והמטרה היום זה ממש לתת לכם מענה מקצה לקצה על כל הנושא של Drawing Validator, השוואת שרטוטים. בסוף כמובן אנחנו נשאיר לא מעט זמן לשאלות, אתם מוזמנים לכתוב תוך כדי הוובינר שאלות בצ'אט, אנחנו ממש בסוף ניקח את השאלות, ננסה לענות על כולם, אם לא הצלחנו מבטיחים לחזור אל כל אחד במייל ולתת תשובה. כמובן שאנחנו נשלח לכם במייל סיכום את ההקלטה, אז תרגישו חופשי, תהנו, תשאלו שאלות, ואנחנו מתחילים. אני מעביר את השרביט לרמי. שלום, ערב טוב לכולם, נעים מאוד, לי קוראים רמי, אני רק אעשה שיתוף מסך. אוקיי, אני מניח שעכשיו רואים את זה טוב, ובואו נתקדם. אז נעים מאוד, לי קוראים רמי נוח, אני מחברת מטריקס, אני אחראי על כל הנושאים של טיבם, מחשוב הנדסי, כן, שכולל תחתיו את כל מה שקשור בהיבטים ההנדסיים של פיתוח המוצר, טיבם, PLM, IoT ו-AR. המוצר שאנחנו באנו לדבר עליו היום, ה-Drawing Validator ועוד כמה מוצרים אחרים שאנחנו נזכיר, הם מחברת אליסיום, שאותה אנחנו מייצגים, ונעבור ישר בתיאור קצר של החברה. כן, החברה היא חברה שממוקמת ביפן, כן, האוריג'ין שלה הוא מיפן, מתמחה בתחומי הטיבם המתקדמים, בעיקר בכל הנושאים של גיאומטריות, מאמצע שנות ה-90, שותפה עסקית מאוד ותיקה של כלל ספקי הטיבם בשוק, כן, אוטוקאד, סימנס, דסו, PTC, הרס וכל השאר. יש להם נפיצות מאוד גדולה, ומה שהם מתמחים, כמו שאמרתי לפני רגע ואנחנו גם נראה בעוד רגע, הם מתמחים בגיאומטריה, כן? זאת אומרת, הסיקרט סוס של אליסיום זה שהם יודעים להתחבר למערכת הטיבם ולהוציא ממנה תובנות שאנחנו עוד דקה נראה אותם, כן? זה החוכמה שלהם וזה הידע שלהם. הם משרתים את כל החברות הגדולות בתעשייה, כמו שאתם יכולים לראות, חברות רכב, חברות מהתעופה, חברות שונות, מכל הסוגים ומכל המינים, ואנחנו נקפוץ אל תוך המוצרים שלהם. כמובן ששותפים עסקיים, שוב כמו שהזכרתי, יש המון, לא נעבור על כולם. אני רוצה להיכנס ישר לתוך הנושא של Drawing Validator, כי הוא הנושא שלשמו התכנסנו, ואני יכול להעיד באופן אישי שזה הנושא שגרם, כשאני ראיתי את החברה הזאת לפני בערך שנה, אפילו פחות, כשראיתי את המוצר שלה אני פשוט עמדתי נדהם. כמי שיש לו המון ניסיון בתחום הטיבם והמחשוב ההנדסי, אחת הבעיות היותר נפוצות שקיימות בשוק זה הנושא של השוואת שרטוטים בין גרסאות. כן, כשאני לוקח מודל ושרטוט בגרסה A ואני רוצה להשוות אותם למודל ושרטוט בגרסה B,
זה בדרך כלל אומר יום לימודים ארוך. כן, למה זה אומר יום לימודים ארוך? כי זה אומר שאני עכשיו צריך לקחת את המודל ואת השרטוט שלו ולעשות את אחד משני הדברים. האפשרות הראשונה זה להדפיס את השרטוט בגרסה A, להדפיס את השרטוט בגרסה B, ועכשיו לשבת בתור המתכנן, לעבור עם מרקר, לסמן את כל האזורים שבהם היה שינויים, לקוות שלא פספסתי שום דבר, שבמקרה של חלק פשוט זה יכול להיות שזה יקרה, במקרה של חלק יותר מסובך ואו הרכבה שהיא גדולה ומשמעותית 100% שאני טועה, כן? לא, זה לא, אין פה סיכוי בכלל לצלוח את כל השינויים. זה דבר אחד, ואז אני צריך ללכת עם הדפים שתלוי באיזה גודל הדפסתי אותם, ב-A4 או ב-A0, ללכת לראש הצוות שלי, לראש המדור, לראש הענף, לאשר את השרטוטים, עד שמבינים, עד שאני מסביר, עד שעושים את כל התהליך הזה, זה תהליך מאוד מורכב. זאת הייתה האופציה הראשונה עד היום. האופציה השנייה הייתה, כן, ונקרא לה ליותר מתקדמים, זה לפתוח את מערכת הטיבה, לפתוח במסך אחד את הגרסה A, לפתוח במסך שני את הגרסה B, ועכשיו כשאני מסתכל על השרטוט, אותו תהליך שוב, בואו נראה, כן, בואו תמצא את ההבדלים. תחפש את ההבדלים, תמצא אותם, תסמן אותם, תבין מה הם, וכך הלאה. וכשאנחנו מדברים על שרטוט, עכשיו אנחנו נדבר איך רואים את זה בתוך אליסיו. כשאנחנו מסתכלים בתוך שרטוט, ולצורך העניין אנחנו רואים כאן שרטוט שהוא מורכב, בגרסה A שלו, ואנחנו רוצים עכשיו לראות את ההבדלים מול גרסה B שלו, כן, שכמו שאתם יכולים לראות בשרטוט כזה צפוף ומורכב, הסיכויים פה לטעות הם מאוד גדולים. כשאני מכניס את זה לתוכנת השוואת שינויים, כן, השוואת הבדלים בין גרסאות מסורתית, כן, אם זה לא בשיטה שאמרנו שאני מדפיס ועושה במרקר, אז בדרך כלל מה שאני אראה זה כזה דבר, כן, אני אראה את הכל צבוע באיזשהו צבע. למה? מסיבות מאוד פרוזאיות. ה-view זז במעט סנטימטר ימינה סנטימטר שמאלה, ואז הכל מופיע לי כשגוי. הזזתי מידה, אז היא נראית כשגויה, וכך הלאה וכך הלאה. כן, זאת אומרת שבפועל 90% מהשגיאות שאני רואה זה הזקת שווא, מה שגורם לי בסך הכל בסופו של יום להתעלם מהכלי ולחפש איזשהו פתרון שהוא פתרון אחר. הרעיון שעומד מאחורי אליסיום הוא רעיון שהוא קצת יותר מתקדם. הוא בא ואומר, אני רוצה עכשיו לקחת את המודל, אני רוצה לפענח אותו, כן? אני רוצה לנתח אותו בסורס שלו, כן? אני רוצה לנתח אותו בתלות בתוכנת הטיבם שממנה הוא הגיע, ועכשיו למשל אני רוצה להתעלם מכל מה שקשור ל-view position, כן, אם הזזתי את המבט ימינה ושמאלה בחצי סנטימטר זה לא ממש משנה לי, ואם הזזתי dimension זה לא ממש משנה לי, וכמות ההגדרות שניתן להגדיר היא מאוד גמישה, כן, היא מאוד רחבה, ועכשיו אני רוצה לזהות שמה שישתנה, כן, זה למשל טקסטים של נוטים וערכים של מידות שישתנו, כן, זאת אומרת שגם אם המידה יושבת באותו מקום ורק המידה השתנתה, אני רוצה לראות את השינוי הזה. איך זה מבוצע? זה מבוצע בשיטה הבאה, כן? בואו נדמיין, ותכף אנחנו נדבר גם על צורות הטמעה שהן שונות, אבל בצורה הכי פשוטה, תחשבו שאני עכשיו לקחתי מודל בגרסה A שלו, אני עושה לו סוג של אקספורט, כן, לאיזשהו פורמט ניטרלי, לוקח את גרסה B שלו, מוציא אותה לגרסה ניטרלית. הדבר החשוב שאתם צריכים להבין ולדעת, זה שאנחנו יודעים לפענח ברמת ה-ID, כמו שאנחנו יודעים בטיבה מתקדם, לכל ישות, כן, לכל entity, לכל מידה, לכל edge, לכל משהו, יש לו ID. את ה-IDים האלה אנחנו, אליסיום, יודעים לנתח ולשמור אותם, מכניסים את זה לתוך המערבל שקוראים לו drawing validator, כן, שהוא עושה מה שנקרא semantic ו-graphic information, כן, הוא מחפש על הסמנטיקה של הקובץ, ומוציא לי בסוף דוח שהוא דוח גרפי פשוט מאוד לשימוש, שעוד שנייה אנחנו רואים אותו. כן,
ככה נראה בגדול אחר כך הרפורט, אנחנו יכולים לראות איך זה נראה, מאיר לי את כל השינויים בצורה דינמית, כן, מראה לי בכחול ובאדום מה היה ומה יהיה, ואנחנו רואים פשוט אפילו ברמת המידה את כל הדברים האלה. נעצור רגע את המצגת ואני רוצה להראות לכם את המוצר עצמו, ברשותכם. כן, אני אעשה פשוט share לחלון הרלוונטי. כן, ומה שאנחנו יכולים לראות עכשיו זה את התוכנה, את הרפורט של הדרוינג ולידטור. כן, מה שאנחנו מקבלים זה דוח HTML, כן, זה התוצאה של הריצה שלנו, דוח HTML שניתן להרצה על גבי כל מחשב, על גבי כל מכשיר נייד, כן, זה מאוד פשוט ומאוד גמיש מהבחינה הזאת, וכאן אנחנו יכולים לראות מספר דברים. כן, אני אפעיל פשוט רק את הכלי הנוטיישן שתוכלו לראות קצת יותר טוב, ואנחנו רואים שיש לי פה עמוד של סיכום, כן, שפה אנחנו רואים את כל הפריטים עצמם, מה אותו דבר, מה השתנה, כן, ואתם רואים שזה גם צבוע בצבע, מה הוסר ומה הוסף, כן, ואנחנו יכולים לראות בכל אחת מהקטגוריות כמה שינויים וכמה דברים יש לנו. אנחנו רואים כמובן בין מה משווים למה משווים, ומאוד פשוט. בנקודת ההתחלה אנחנו רואים פשוט באדום את השינויים ומסומן לנו במשולשים אזורי השינוי. כשאנחנו רוצים לצלול פנימה, אנחנו עוברים אל תוך הטאב של Details, כן? וכאן אנחנו יכולים לראות את כל השינויים שקיימים. עכשיו בבקשה תשימו לב לדבר הבא, כן? כאשר אני מתחיל לעבור על השינויים, אתם רואים שקורים שני דברים. לחצתי על ההערה הראשונה, מה שקרה זה המערכת עשתה זום אין לאזור הרלוונטי, מסמנת בתכלת את אזור השינוי כמו שאנחנו רואים כאן, ואנחנו יכולים לראות גם את השינוי. כן, יש לנו את ההבהוב שמראה לנו שמה שהשתנה, כן, זה שבסוף היה, יש עכשיו 0 ובחדש יש 1. אני כמובן אם אני עושה expand להערה הרלוונטית, אני יכול לראות שהטקסט, ההערה היא לגבי טקסט, ואני יכול לראות פה שכתוב שהאפס הוא מחוק ובמקום זה כתוב 1. אותו דבר למשל לגבי שורת הטקסט. כן, אנחנו רואים שיש לי פה שורת הטקסט, התווספה, מסומן לי פה בתכלת שזה התווסף, יש לי טקסט שהשתנה, כן, של ה-change dimension, אנחנו רואים שיש לי שינוי ב-view, כן, ואותו דבר כשאני לוחץ על ה-view אתם יכולים לראות שמה שקורה זה שני דברים. אחד, ה-view מואר, ודבר שני, השינוי, אני יכול לראות אותו. אותו דבר גם ברמה של השיט, כן, ועכשיו אנחנו נראה גם ברמה של המידה, כן, זאת אומרת אתם יכולים לראות שכאן צבוע לי באדום, שהאזור שקשור לגיאומטריה הזאת הוא השתנה, כן, זאת אומרת מזהים לא רק את השינוי במידה עצמה, אלא, וזאת אחת מהיתרונות של המערכת של אליסיום, היא יודעת לזהות שהמידה הזאת, כן, היא קשורה לאדג' הזה או לסרפס הזה במודל, ולכן היא יודעת להשוות ביניהם, כן, ולראות שזה השתנה ממש ב-ID הספציפי שלו. אותו דבר למשל באזור הזה, שאנחנו יכולים לראות שהזווית שלנו כאן השתנתה בין 20 ל-30 מעלות, כן, מראה לי את זה בצורה הכי קלה והכי פשוטה. אותו דבר גם לגבי סקייל, כן, ולגבי המבט האיזומטרי, שאנחנו רואים שהוא מסומן ככזה שהתווסף, כן, לא היה בגרסה הראשונה, קיים בגרסה השנייה. אלה הדברים שאנחנו יכולים לראות אותם בצורה הזאת. כמובן שיש לי אפשרות לבוא ולראות גם כן, לדפדף בין המדפים, בין המצבים השונים, סליחה, באופן דינמי, כן, וככה אני רואה את כל השינויים הקיימים בין הסרטוטים. זאת דוגמה אחת לסרטוט שאנחנו יכולים לראות את ההבדל בין הסרטוטים. אני רוצה ברשותכם לעבור עכשיו לנושא אחר, כן, שאנחנו רואים שינויים גם ברמת מה שנקרא PMI, שזה 3D annotation,
זאת אומרת שהמידות שאנחנו נותנים הן קיימות ברמת המודל, כן, וברמת השרטוט. אז הדוח, אתם יכולים לראות שהדוח נראה אותו דבר, כן, אותו look and feel בדיוק. כאשר אני בא לאזור של הדיטלס, כן, לאזור של הפירוש ושל הפירוט של השינויים, אנחנו יכולים לראות, כן, שיש לנו פה למשל all dimensions, כן, אז אתם יכולים לראות, אני אדליק רק את האופציה של ההבהוב, כן, אז אתם יכולים לראות שהשינוי זה פשוט יש לנו כאן רווח שהוא שינה את המיקום שלו. בואו ניקח משהו אחר, כן, אנחנו רואים שהשתנה לנו כאן הכותרת, התווסף לנו פה, כן, DWG 1 מול 2, שאנחנו יכולים לראות את זה עוד הפעם פה בהערות עצמם. אותו דבר בשיט השני, כן, אותו דבר השתנה לנו פה גם כן. בואו נראה עוד כמה דברים שהשתנו. אנחנו יכולים לראות למשל שהטולרנס הגיאומטרי פה, כן, התווסף לו הדאטום, הערכים של הג'יטול עצמם, אני יכול לראות שבג'יטול הזה השתנה, זה נהפך ממקסימום מטריאל, או התווסף המקסימום מטריאל, כן, זה מסומן לי עוד הפעם כאן בתכלת, האזור שהשתנה, אני יכול לראות בדיוק מה השינוי, אתם רואים שמה שהשתנה זה ה-M. אותו דבר בג'אומטריק טולרנס הנוסף, ואני יכול לראות שהתווסף לי ג'אומטריק טולרנס חדש, כן, באזור הזה. איך אנחנו יודעים שהוא חדש? שוב אנחנו רואים שהוא בצבע כחול, האחרים היו בצבע כתום, זה אומר כאלה שהתווספו, והדאטום שראינו מקודם זה דאטום שראינו שהוא היה בצבע אדום, ולכן אנחנו יודעים שהוא הוסר. בואו נראה קצת שינויים נוספים, כן, אז אנחנו יכולים לראות שכאן יש לנו שינוי של מידה, כן, שהשתנה לנו, אנחנו יכולים לראות בדיוק מסומן לנו מה השתנה לנו, מ-2.68, כן, ל-2.5, כן, אני עושה את זה עוד הפעם על מנת שתראו את זה באופן בהיר, כן, זה המצב המקורי, זה המצב החדש. אתם יכולים לראות שגם מסומנת הגיאומטריה שקשורה אליו, כן, וזה עוד הפעם היתרון הגדול במוצר, זה שיודעים לקחת את הקשר, לא רק להשוות את המידה עצמה, אלא יודעים באמת מה קשור למה. אותו דבר אנחנו יכולים לראות שזה המידה פה שמסומנת לנו כאן בתכלת, כן, אני אעשה את זה גם ידנית, אתם יכולים לראות את השינוי, ואותו דבר המידה הזאת, ואותו דבר המידה כאן שהתווספה לי עם הג'יטול, כן, שראינו שהתווספה באופן מלא. כן, ועוד מידה שקיימת לי כאן, אנחנו רואים את כל השינויים, ראינו אותם בצורה מאוד קלה ומהירה, כן, גם בסביבת שרטוט שהוא 2D וגם בסביבת המודל ה-PMI שלו, כן. דבר נוסף שאני רוצה להראות, כמובן שמה שאנחנו ראינו עכשיו שמראה השוואה של שרטוטים כולל PMI, יש גם יכולות במוצר שבאות ומראות השוואה בין גרסאות של 3D, וגם כאן השינויים נראים באותה צורה, כן, יש לי את הטבלה הכללית, אני רואה פה את כל הפיצ'רים שאני הולך להשוות אותם, אם אני רוצה לראות רק את ההבדלים אני פשוט עובר ל-Component Difference, כן, הכי קל ופשוט, ירוק זה בסדר, כתום זה אומר שהשתנה, אם אני רוצה לפלטר ולראות רק את השינויים, אני פשוט מדליק כמו שאתם רואים כאן, כן, את הפילטר, ועכשיו בואו נראה מה יש לנו שינויים. אז ניקח למשל, אני רואה שלי פה איזשהו שינוי, היה לי נוט שהוא מכיל את המידע הזה, יש לי עכשיו נוט שהוא עם מידע אחר, כן, תשימו לב לשינוי בצד, זה התווסף ה-R01. כן, אותו דבר כאן, התווסף לי R01, בואו נראה מה עוד השתנה, האוריינטציה של המודל השתנתה לי,
כן, האיזומטריק ויו, השתנה החתך, כן, העומק של החתך השתנה, השתנה לי עוד הפעם ה-horizontal view, בואו נראה איזה עוד שינויים קיימים לי פה בחלק. אלה השינויים שקיימים לי ברמת, ברמת ההרכבה עצמה. אני יכול כמובן לראות גם את השינויים ברמת החלקים עצמם, כן? זאת אומרת, אם אני אקח למשל את הקאבר עצמו, כן? אני יכול לראות שיש לי איזשהו שינוי גיאומטרי, כן? בא ואומר לי את הדבר הבא. אני רואה עכשיו רק אני רוצה לראות רק את ההבדלים בחלק עצמו, אותו דבר אני מפלטר לראות רק את השינויים, ואנחנו יכולים לראות, זה השינוי הראשון, כן, אתם רואים שהתווספה לי כאן האוזן הזאת, לעומת המודל בצד ימין, כן, השתנה לי פה כמובן הגיאומטריה, כן, כי פה זה היה כלפי מטה, והקדח היה במיקום אחר, האוריינטציה עצמו של המידול, וכמובן השם של החלק השתנה לנו. כן, וכמובן ככה אנחנו יכולים להמשיך ולראות את כל השינויים הקיימים על כל אחד ואחד מהמודלים עצמם. כן, יש לנו פשוט את הגישה המלאה לכל אחד מהשינויים, כולל, עוד פעם, זה מראה לי את השינויים של המידות עצמם בתוך החלק, בין אם זה מידות שקשורות להרכבה או מידות שקשורות לחלקים עצמם, אין שום הבדל. כן, גם כאן אנחנו רואים כמובן את התוספת בצד אחד שנעלמה לנו, שלא קיימת בצד השני, והפוך, כן, זאת אומרת מה שהיה לנו כאן, האחיזה לבורג שכבר לא קיימת, וכולל שינויים של Geometric Tolerance, כאלה ואחרים שקיימים, נוטים, וכך הלאה וכך הלאה. כן, כל התוצרים האלה אנחנו יכולים לראות אותם. עכשיו אני מפסיק רגע את השיתוף על מנת להסביר שני דברים. לאליסיום יש שתי שיטות שבהם הוא רץ. כן, יש שיטה אחת שזה רץ בתחנת המשתמש, כן, בתחנת הקצה של המשתמש. בוחרים את השרטוט בגרסה א', עכבר ימין, תריץ השוואה, בוחרים את השרטוט בגרסה השנייה, לוחצים אוקיי, וההשוואה לוקח לה כמה שניות, והיא מתבצעת. זאת אפשרות מספר אחת, כאשר עוד הפעם, כאשר אנחנו מריצים את ההשוואות ברמת תחנת המשתמש. האפשרות השנייה, שהיא אגב לדעתי הדבר היותר מעניין והיותר חזק במערכת, זה אנחנו יכולים לשלב את היכולות האלה בתוך מערכת ה-PDM/PLM שלכם. ואז תחשבו על הסיטואציה הבאה. כאשר אתם שולחים חלק לתהליך אישור, במקום שעכשיו נבצע את כל התהליך שהזכרתי אותו קודם, של להדפיס או לפתוח בשני מסכים ולעשות במרקרים ושמרקרים וכל הדברים האלה, תחשבו שכחלק מהתהליך שלכם, כן, חלק מהתהליך הרגיל שלכם, מתהליך קידום אישור החלק שקיים אצלכם בחברה, השלב שלפני שזה מגיע למאשר, המערכת מכינה את התוצרים ומצמידה אותם לבקשת האישור באופן אוטומטי. כן, זה הרעיון המלווה אותנו במוצר, ואז כאשר המאשר מקבל את הבקשה לאישור, בפועל מה שהוא פותח, הוא לא פותח את השרטוטים, הוא פותח רק את הדוח המשווה. עכשיו הדוח המשווה, ראינו, זה דוח שהוא קל מאוד להתמצאות, לא צריך להסביר שום דבר, אני לא צריך לבוא ולשבת עם המנהל שלי להסביר לו מה היה השינוי או למאשר, בדקה וחצי הוא רואה ומבין לבד, כולל דברים שאני הייתי כנראה מפספס אותם בשינויים שבוצעו. אז זה הרעיון הכללי, כן, כמו שאמרתי, יש שיטה בתחנת הקצה, והשיטה המועדפת זה שיטה שזה קורה ברקע, כחלק מתהליך האישורים שקיים במערכת ה-PDM/PLM שלכם. ברשותכם אני אעצור עכשיו, אני אתן ליניב, אני אעביר את זכות הדיבור ליניב, שיתאר קצת את ההטמעה שבוצעה אצלו ביחידה, כולל כל מיני תובנות שהם קיבלו מהשימוש במוצר, ואחר כך אנחנו נחזור לשאלות. יניב, בבקשה. טוב, שלום לכולם, שמי יניב, אני משרת בפרויקט המרכבה כבר כמעט 30 שנה.
אני רואה צוות פיתוח מערכות מידע, בדגש על מערכות הנדסיות מתקדמות בעולם ההנדסה באופן כללי, ועל כל מיני פרויקטים חדשניים בתחום המחשוב באופן כללי, ובפרט בעולם ההנדסה. כמו שרמי ציין, אחד הדברים והפערים הגדולים שאנחנו נתקלים פה בהנדסה, בעיקר בהנדסה המכנית, זה ריבוי של תיקי ייצור מאוד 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 גדולים, עם תהליכים של כמויות של שרטוטים מאוד רבים, ואותם אנחנו צריכים לאשר, ואנחנו נתקלים בצוואר בקבוק של היכולת לבדוק את התיק שרטוטים הזה, לדייק אותו ולוודא שכאילו היצרנים מקבלים את השרטוטים בצורה הנכונה והיעילה. אז המוצר שנבדק פה, כמו שרמי הציג, זה האליסיום והקומפר דרוינג. זה הדגש של מה שאנחנו התחלנו להטמיע אותו פה ביחידה. כפיילוט בחרנו שתי פרויקטים מרכזיים שהם היו משמעותיים עבורנו בראייה אסטרטגית. אחד, הדגש הוא היה על פרויקט שהוא נדרש בזמנים מאוד מאוד קצרים. הדבר השני, שזה פרויקט על חזור שכרגע הולך לצאת לחברה אזרחית בחו"ל, והתיק השרטוטים שאושר בו הוא התיק שיצרו כמות גדולה, בית מאוד מאוד גדול, שהמשמעות היא מאוד מאוד קריטי לדייק בתיק השרטוטים הזה. ונקודה שלישית זה פרויקט שהוא היה בדיוק איזשהו אישור קו לייצור סדרתי לפלטפורמה אחרת, שבכל הנקודות האלה היה לנו מאוד מאוד חשוב שהתיקים ייצאו במהירות ובאיכות מאוד מאוד גבוהה. לשתי הפרויקטים האלה קבענו למעשה את פלטפורמה אחת, זה למעשה אני מציין זה הגוף האיתן, ועוד מוצר שהוא כרגע פחות משנה לפרט מה המוצר שנבדק. מה שאנחנו חווינו, אני אולי לפני שנספר את הביצועים ואת הדברים, אני אדגים כמו שרמי ראה את המערכת, או שהוא הדגים אותה לסרטוט אחד כזה בסיסי כדי שיהיה לכם תחושה. אז אני אציג את הסרטוט שאחד המשמעותיים, כאילו יש לנו המון סרטוטים בגדלים ובהתנהלויות שונות, אבל אני אציג את הסרטוט שהוא די טיפוסי עבורנו, וזה סרטוט שלמעשה של עיבוד שבבי וריתוך של הגוף הטובה. כמו שאתם רואים, כמות המידע והאינפורמציה שנמצאת בו היא עצומה, פשוט עצומה. אני ככה לא רוצה להגדיל ולהתעסק כרגע בדאטה בעיקרון ולהציג, כי לא, יהיה קצת רגישות של המידע, אבל בגדול כמות המידע פה הוא עצום. זה סרטוט שיש בו כמות שיטים גיליונות רבה מאוד, וכמות האינפורמציה היא עצומה, וכמו שרמי ציין ואמר, שהסבירות שאנחנו נוציא לצורך העניין לדוגמה את הסרטוט הזה ללא הפתעות, בבדיקה מהדור הישן היא שואפת לאפס. אלא רק עם היכולת עם הכלי הזו להגיע למצב של אחוזים גבוהים, ואנחנו נדבר על זה עוד רגע. כמו שרמי הציג, אז פה בצד השמאלי אנחנו רואים את הטבלה של הסאמרי שמרכז את כל האינפורמציה שמדברת על הסרטוט, לפי צבעים, מה חדש, מה השתנה, מה ירד, מה נוסף, ובצד שמאל את האטריביוטים, את התחומים. אני אתן דגש כרגע ל-view, כי ה-view זה הנושא בתחומים הגיאומטריים, השינויים הגיאומטריים. כשאני לוחץ עליו אני מעביר אותי דיטלס לפירוט של השינויים הגיאומטריים שהיו לי בסרטוט. אתם רואים שהשינויים מתפרסים בין היתר על שיטים שונים, על שיט 1, 8, 5, 3, עצום, כאילו, וכמות אדירה. אני בוחר לצורך העניין כל אחד ואחד, ומה שאנחנו רואים פה, שנייה, אני אוסיף שיהיה לנו גם אנימציה שתזהה ויעשה פלאש במקרה שאנחנו עוברים ממוצר למוצר. אתם רואים
בשיט הספציפי הזה, שיט מספר 2, אני יכול לראות את השינוי הגיאומטרי בחתך פה, את השינוי. אני הולך אתם רואים, אני עובר לגיליון אחר, והוא מציג את השינויים בצורה די ברורה. אני אעבור שוב פעם לשיט מספר 5. אתם רואים את הקדחים פה משתנים. אתם מבינים שבכל, אני אקטין רגע, נעשה זום, תשימו לב לכל שיט כמה אינפורמציה שיש כמות כזו גדולה, ולזהות שבכל השיט הזה, זה השינויים. תראו אפילו ברמה שאני לא נכנס, עוד רגע ברמה, צבוע לי בדיוק מה השתנה, ואני יכול להגיע בדיוק ולהבין מה, אם זה בחתך פה, אם זה הדברים. זה פשוט מציף את הדברים בקלות רבה, ומאפשר לי לעבור ולדייק את הדברים. אין מצב שבעולם הסטנדרטי הייתי מגיע ומזהה את כל הדברים. ושימו לב שזה סרטוט ממש בלייב, וזו התוצאה של כל השינויים בין הגרסה הקודמת לגרסה הזו, ותראו כמה, אם זה לצורך העניין גם בתחום המידות, תראו את הכמות, ובכל דבר, שאת כל האינפורמציה הזו, להשתלט עליה ולבקר ולבדוק את זה בצורה ידנית, זה משהו מטורף. וכחלק מהתיק הסרטוטים יש לנו עשרות סרטוטים בגודל הזה, אוקיי? אני אקח פה נושא של, לצורך העניין, זה בטבלת עדכונים, אז רואים כל דבר ודבר. אני אחזור רגע פה עוד רגע ואני אדגים עוד משהו אחד קטן, כדי שתבינו נושא של המידות. השתנה. שינויים. בגדול, אני אולי אפתח לכם עוד סרטוט ותבינו שכאילו יש סרטוטים, דווקא נפתח סרטוט שבכוונה שהוא הרבה יותר פשוט, שהוא פחות מהווה אתגר טכנולוגי, אז הקנה מידה פתאום זה מראה את הצורך שיש ורואים מיד את השינויים, אבל פה בסרטוט כזה אתה אומר לעצמך, הייתי יכול להתמודד לבד עם כלל השינויים וזה קל. אבל בכוונה אני רציתי להציג את הסרטוט הזה, כי לעבור סרטוט כזה, אמנם יותר קל ואפשר לזהות, אבל גם כשמדברים על מאות סרטוטים, אז כבר זה מתחיל להיות יותר מורכב. אבל כשמדברים על עשרות סרטוטים בתיק שהוא ברמה הזו, והראיתי לכם אותו מההתחלה, שזה ברמה הזו, אז כבר האתגר הוא נהפך להיות כאילו בלתי ישים בסדרי גודל הרגילים. אני אעצור רגע את השיתוף בהיבט הזה. אני יכול להגיד כמסקנות מהפרויקט שבוצע לשני הפרויקטים הסופר חשובים, הם משמעותיים ביותר. הדבר הראשון שקיבלנו תוצאות למעשה ברמת ההנהלה, שתיק סרטוטים בסדר גודל כזה, היה אמור להיערך הבדיקה של כמה מהנדסים, כולל מה שאצלנו נקרא מנהלים, ראשי מדורים וראש ענף, סדר גודל של 3 שבועות. אנחנו הצלחנו לקצר את זה למשהו שפחות משבוע, שזה נע באזור 4 ימים. נקודה שנייה וחשובה, זה הנושא היעילות, ההבנה והכוונה של הבדיקה. זה ברור לנו מה אתה בודק, מה אתה מקבל, היעילות ואיפה להתמקד ולתקן ולעשות את הסבת תיקונים היה לנו מאוד ברור וקל. לגבי להבין את המצב גם בצבא ובאופן כללי, הטכנולוגיה הזו מאפשרת להשלים פערים מקצועיים טכניים שהיום אנחנו מתמודדים איתם בצבא. אחד, רמת ההנדסה ורמת האנשים ברמות מסוימות בהנדסה ורמ"דים קצת נחלשת, והיכולת שלהם לבקר את התהליכים וסרטוטים מאוד מאוד מורכבים, הם צריכים כלי עזר נוספים. הדברים האלה קורים, זה גם ברמה הזו וגם בגלל של תחלופה מאוד מאוד גבוהה של אנשים. אז זה עוזר לנו גם בהיבט המקצועי. נקודה מאוד מאוד חשובה ככותרת זה הגדלת הוודאות. כמו שראיתם, ואני חוזר, כמות כזו של מידע על גבי הסרטוטים,
לא מאפשר לנו לרדת לפרטים כל כך קטנים ברזולוציה כזו, אם אנחנו, כמו שאמרנו, לא כמו אם המערכת הזאת תציף את כל המידע, והתוצאה שהיא מציפה את כלל המידע הזה, ואנחנו יכולים לבוא ולתקן ולאסוף, אז יש נקודה מאוד מאוד חשובה שיש לנו הרגשה שהרבה זמן לא היה לנו, הרמת ודאות וההרגשה שהתיק יצא, אנחנו מרגישים שהוא יצא בשל ונכון, וזה דבר סופר סופר חשוב לעניין. נקודה נוספת שאני רוצה לציין מהמסקנות מהפיילוט של שני המוצרים הענקיים האלה, אנחנו רואים שכאילו מעבר של שינויים שאני רוצה להשוות ולסדר, יש פה עניין של טעויות אנוש. במסגרת העולם ההנדסי וההנדסה שאנשים מתכננים, קורה בעיות שמזיזים דברים, מוחקים בטעות משהו המתכנן, והמשמעות שנעלם מבט, שיש שינוי הנדסי שהוא לא שם לב כי הוא נגע באיזה רפרנס וכולי, והוא בכלל, אפילו ברמת המתכנן, לא היה מודע לשינוי שהוא עשה, ושזה השפיע, ולמעשה השרטוט לא היה לו כוונה לשנות אותה במובן הזה. אז הנקודה הזו היא חשובה מאוד, כי בתפיסה בן אדם הולך ומחפש ומבין מה הוא עשה את השינויים, אז הוא מצביע ומכווין לשם, אבל הוא לא מסתכל, וראיתם את כמות המידע קצת שמאלה, לאזור מסוים שלמעשה הוא לא מודע שהוא בכלל קלקל משהו. אז הדבר הזה פה מאפשר, וזה קורה הרבה, וזו הייתה אחת הדרישות, למנוע טעויות אנוש. אז הטעויות האנוש במערכת הזו מצטמצמות בצורה משמעותית. דבר נוסף שכאילו חווינו, שאני דיברתי על קיצור לוחות זמנים מ3 שבועות ל3 עד 4 ימים, זה כולל סבב כפול של תיקונים. כלומר, הסבב הראשון זה מה שראיתם את השרטוט, ועוברים ורושמים את כל התקלות, את כל מה שנקרא, את כל הדברים שהם בעייתיים, תיקון בטיבם, סבב של הרצה נוסף, בדיקה חוזרת וסגירת התיק. כל זה לקח לנו פחות משבוע. כאילו, זה הסדר גודל. ונקודה חשובה, שאני לא יודע אם עד היום, נקודה חשובה האחרונה שאני רוצה לציין מהמסקנות שחווינו, אני לא בטוח שזה עלה עד כה, אז חשוב לי לציין אותו, שגם הכלי הזה של ההשוואה של השרטוט הוא לא רק בתוך הארגון למתכנן, שזה כמובן עוד פעם כלי יכול כדי להביא את המוצר יותר בשל לרמ"ד, והרמ"ד שמבקר והרע"ן שמבקר, זה גם כלי ולידי או אפשרי להביא אותו גם ליצרן. כי אם היצרן מקבל את המוצר והוא רואה בקלות מה השתנה, אני לא צריך לספר לו סיפורי אלף לילה ולילה מה השתנה בייצור, אני דורש ממנו את השינויים בייצור בין הגרסה הקודמת לגרסה הזו, וההשלכות הטכנולוגיות שהוא נדרש מהם, אז כאילו מה הוא צריך לעשות. הוא יכול לקבל את זה, ומפה הוא יגזור את ההשלכות הייצוריות, אבל זה יצוף לו בקלות, ובלי הרבה שאלות מה ההבדל בין הגרסה הקודמת לבין הגרסה הזו, ומה נדרש ממנו. זהו, אנחנו בגדול, הפיילוט הזה, כמו שתיארתי על שני המוצרי הענק האלה, הוכרזו בהצלחה, וכל המדדים שכרגע ציינתי הם הוגדרו פשוט הצלחה גדולה, ולכן התחלנו ליישם אנחנו בשלבי של אימפלמנטציה, של יישום של המוצר, בצורה, כמו שרמי הציג, בצורה שהיא ממוכנת, תוך כדי כניסה לתוך מערכות ה-PLM. אנחנו מממשים עכשיו, רק אני אגיד 2 מילים, אם לא תיארתי את זה קודם, הבדיקה על שני המוצרים הגדולים היו בצורה, לא בתוך המערכות ה-PLM, אלא בצורה ידנית, שעשינו את ההוצאה של המידע ועשינו את ההשוואה, והכל בצורה
חצי ממוכנת. עכשיו אנחנו בשלבים של סיום של התהליך לצורה ממוכנת, תוך כדי שילוב בתוך מערכות ה-PLM. אנחנו משתמשים במערכת ה-WinKit מבית PTC, בתהליך האישור של השרטוטים, באופן אוטומטי במעבר של פרומושן, מי שמכיר, הפריטים נמצאים שם, הם עוברים תוך כדי התהליך הגרסה העדכנית והגרסה הישנה, מה שנקרא S-Stored, יוצאים דרך Workspace, כל מיני מושגים הנדסיים, מומרים, מגיעים חזרה בצורה מושלמת תוך כדי התהליך, והמטרה שבסוף הרמ"ד והרע"ן מקבל את זה מוצר מדף סופי בתוך כדי התהליך, בתהליך אישור. הוא לא צריך להסתכל בכלל על ה-PDF, הוא לא צריך להסתכל על הוויזואליזציה, הוא יכול, אבל השאיפה, הוא לא צריך להסתכל בוויזואליזציה לא של גייטי, לא של ויס, לא של PVZ, אלא פשוט לפתוח את השוואת שרטוטים, להבין את העניין, לתעד את השינויים, ולאשר או לדחות את הבקשה. פחות או יותר זהו. אני מעביר חזרה אליכם את ה... מעולה, תודה רבה יניב. אז הגענו כבר לשלב השאלות. אנחנו נעלה פה שאלות, יש למרות שאלות שקצת נהנו תוך כדי הוובינר ואנחנו נתייחס לכל שאלה. ובמידה ואתם עליתם לאחר מכן על שאלות מסוימות ששכחתם, אתם מוזמנים, אני אשאיר פה את הפרטים שלנו, אתם מוזמנים גם לשאול שאלות אופליין וניקח ונענה לכם. אז השאלה הראשונה של ג'ורג' זריצקי, האם המערכת מתאימה לכל סוגי שרטוטים, למשל דיאגרמה חשמלית? עמי? כן, אז התשובה היא, כמו שהזכרתי בהתחלה, זה תלוי בטיבם שלך. זאת אומרת שאם אתה עובד בדיאגרמות חשמליות שיוצאות מתוך הטיבם שלך, מתוך אחת מהמערכות שהוזכרו, זאת אומרת אינבנטור, סולידוורקס, קטיה, NX, קריאו וכדומה, אז התשובה היא כן, כי יש התממשקות ישירה. מעבר לכך, יש גם למערכת יכולת להשוות גם DWG ו-DXF באופן פרטני. זאת אומרת שאני מניח שבתצורות שאנחנו אמרנו, כיסינו בערך 98% מהסוגים של השרטוטים והדיאגרמות החשמליות הקיימות. אוקיי, אז אני מאמין שג'ורג' גם ענה על השאלה של המגבלות פורמטים וסוגי קבצים. שאלה של שמואל ירושלמי, קצת הימין ושמאל מתבלבל פה, האם השימוש טיבם יכול לשפר באופן משמעותי תכנון ממוחשב של בתים, מבני ציבור ותכנון ממוחשב של התנהלות נכונה במצבי חירום שונים? אז התשובה היא כן, אבל זה מאוד תלוי כשאתה אומר התנהלות נכונה, זה מאוד תלוי. כן? התשובה כאן היא צריכה להיות קצת יותר מורכבת, צריך לדבר על ה-use cases הספציפיים הרלוונטיים, ולבחון את כל אחד מהם בעצמו. אין לי כאן איזושהי תשובה גורפת. השאלה שלך היא דורשת הבנה קצת יותר מעמיקה של התרחיש והבנת הצרכים, ורק אז אני אוכל לענות. מעולה. אוריאל נתן, שאלת פה איזושהי שאלה, כנראה זה קצת הסתבך עם הימין ושמאל ואנגלית, אם תוכל שוב לרשום אותה, כי היא לא כל כך מובנת ונענה עליה. אלכס ליברזון, האם אפשר לסמוך על הכלי בבדיקה אוטומטית או חייבים על זה בדיקה של מהנדס איכות? אז כאן התשובה היא מאוד פשוטה. כנראה שבהתחלה, כן, זאת אומרת, כמו שיניב גם סיפר, בהתחלה הם אחרי שיצאו הדוחות, הם עדיין ישבו ובדקו וראו גם ידנית וגם כזה וגם כזה. לאורך זמן, כן, לאורך זמן אתה תוכל לראות ואתה תראה, וזה מה שאנחנו רואים מלקוחות בעולם, שהם מאמינים לכלי, כן, כמו כל כלי חדש בהתחלה יש קצת ספקות, קצת חששות, ועם הזמן רואים שהכלי הזה נותן את התוצרים, ועובדים איתו בכל הרבדים, הן בפיתוח, הן בהנדסה, והן כמו שיניב הזכיר, בהעברה לייצור, שזה נושא מאוד חשוב וכאוב, אז גם שם מבצעים את זה. שאלה משמשון מימון, האם המערכת יודעת למצוא הפרשים, שינויים בין שרטוט ממוחשב לשרטוט ידני סרוק? כאן התשובה היא לא,
זאת אומרת, אין אפשרות לקחת איזשהו PDF, לסרוק אותו ואז לבצע את ההשוואה, זה עדיין לא קיים. מה שכן קיים זה במידה ועושים רימודלינג, כן? מתוכנה א' לתוכנה ב', ניתן עדיין להשוות את השרטוטים, כן? וזה use case מאוד נפוץ בתוכנה. נניח התחלתי בזה שאני התחלתי את התכן שלי לא יודע מה, בסולידוורקס, ואחר כך ביקשו ממני להמיר את התכן שלי למערכת קריאון או ל-NX או למשהו אחר. אני יכול להשוות, כן, למרות שזה לא בא מאותו בית יוצר, אני יכול עדיין להשוות את שני השרטוטים באותה רמה כפי שראינו קודם, שזה משהו אני הייתי בהלם כשראיתי את זה עובד. בני סאמרס, תודה על הפידבק. קודם כל, האם קיים כלי דומה של יצירת שרטוט של גרסה שנייה והלאה? כלומר, יצרנו גרסה ראשונית של השרטוט ומכאן הכלי לוקח את זה ומייצר גרסה מתקדמת על בסיס שינויים במודל. התשובה כאן היא קצת טריקית. מערכות טיפה מודרניות עושות את מה שאמרת בגדול, כן? לא, כמובן לא תמיד ב-100%, אבל ב-90% זה אמור לתת לך את הפתרונות שאתה רוצה. כמובן שתמיד יש הוספה שנדרש לעשות של איזשהו view או איזשהו משהו באופן ידני מאחר והוא לא היה קודם, אבל לרוב השינויים ממילא אתה מקבל בזה שאתה עובד בטיפה מודרני. הרעיון שאתה מעלה אבל הוא מאוד יפה, של באמת לקחת את ההבדלים שהמערכת זיהתה אותה ממילא, ומכאן לנצל את ההתממשקות הישירה לתוך הטיפה, ולייצר ממנו גם את הוויואים או את הדיטיילינג השונים. רעיון יפה. בהחלט. בכל אופן, חברים, אני רואה שיש פה שאלות שכבר נענו. אם אתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים, אתם יכולים גם לעלות ולשאול את זה גם לא בצ'אט. במידה ואין שאלות נוספות, אז כמובן גם ניתן את התשובות הנוספות במייל חזרה ביחד עם ההקלטה. אז אני רוצה עד כה להודות קודם כל ללשכת המהנדסים על ארגנת הוובינר, תודה רבה. ליניב באמת שהצטרף אלינו ונתן מניסיונו על המערכת, חשוב להזכיר גם שהוא הלקוח הראשון שאימץ את המערכת. כן, יש פה שאלה, תקבלו את ההקלטה של הוובינר. גם רמי, תודה רבה על כל הדמו, על המענה על השאלות, ולכולם שעליתם בשעה הזאת, שבאמת יהיה ערב נהדר. תודה רבה שהצטרפתם. תודה רבה לכולם ולהתראות.